היא תנצח פה, זה יהיה בשבילה ניצחון וחצי. כן, האמת היא שהיא פיקששה קצת משחקים מהרגע דווקא שסטולבה, אבל היא לפני שלושה משחקי בית ו... ויאללה מתחילים. בכחול, קבוצה אורחת מאשדוד. הנה פול סטול, גאנר לא מהסס, יורה בכל הזדמנות, נותן עכשיו את הכדור לצ'וברוביץ', יפה בצבע, מסתובב, עולה גבוה אלכס, ונקודות ראשונות, צ'וברוביץ'. הולנד, על סטול, חילופים אוטומטיים, תומאס מקבל אותו. קוראים את זה הרבה אצל הפועל ירושלים, דיגמן או סמול פורוורד על הרכז. אמיר בלאט בפעולה הראשונה של ירושלים, תומאס בן שניים מוצא את הכדור, מעביר אותו להולנד, עושה מתנועה, נכנס פנימה, חצי מרחק, קום יוצא לו, הכדור הזה של... של אשדוד. ראינו את אשדוד בפיקנרול הראשון של תמיר בלאט, מתקיפים אותו, שני אנשים קוראים לו לשחרר את הכדור, בדרך כלל ירושלים קוראים את המצבים מצוין, הם יודעים להתקיף ארבעה נגד שלושה, בואו נראה איך הם יחיו עם זה בהמשך. פועל ירושלים ניצחה בכל חמשת משחקי האחרונים מול מכבי אשדוד בפער דו ספרתי, כולל 84-69 בחוץ באשדוד בסיבוב הראשון העונה. יהיה מעניין לראות איך העסק הזה מתפתח. ירושלים הגיעה לכאן אחרי ההפסד שאלה בגנר לגלבוע גליל 93-98. מכבי אשדוד מפסידה בבית לנהריה בתוצאה דומה 84-96. נשיא קריירה של סביב דאטלס, 19 נקודות. פועל ירושלים מחפשת נקודות ראשונות הערב, אנחנו דקה בתוך ההתמודדות, בלבין, שניים עליו, זה אומר שתומאס פנוי בצבע, זה אומר שהולנד פנוי מהפינה. דרך כלל אוהב את הזוגות האלה, משם הפעם למחוז, והנה פול סטול. טו דאגלס, מקבל את הכדור, לא הסתכל שמאל על זה משה, והנה סטול, מטר וחצי מחוץ לקצ'ן. אוקיי, אז קודם כל יש שלשה שנכנסת, וקוזה מזהה עוד עבירה תחת הסל. אז הסל נחשב. והנה העבירה למטה של לוי אלו פייבו. אבל אי אפשר להתעלם מפול סטול, אז בח לסיום. אז זה מה שנוח, יש לך סנטימטר לבדות כמה זה היה מעבר לקו השלוש? יותר קרוב לקו החצי מלקו השלוש. אוקיי. זה הניסוח. עוד פעם, הכדור אצלו. עכשיו לוקח את לוי לצבע, בייבי הוקשט בחוץ. הגיעה האחרונה של צ'וברוביץ'. אנחנו רוצים לצרף לשידור הזה את דרור פקאץ' מלווה הערב את שתי הקבוצות. ערב טוב דרור. ערב טוב חברים, אז כמו שציינתם קודם, ההשתלבות המרגשת של שלפין מק היא מצד אחד, אבל ג'ייקובן בראון כנראה גם בגלל זה לא מתלבש היום, משהו עם התאמת עומסים, רוצים לתת לו לנוח וגם להרגיש את שלפין מק ולתת לו הזדמנות. נותנים בכל זאת, למרות המיקום כבוד לאשדוד, מדברים על זה שרוצים לעצור שם את הקליעה לשלוש, ובעיקר את האופנס ריבאונד שאשדוד עם מהם מצטיינות בליגה בנושא הזה. עוד את קטש מבקש מהחברים שלו להתחיל באזורית, כי הוא רוצה אזורית רגילה כדי לעזור אחד לשני. בצד השני, אשדוד סוף סוף בשלב תודו די מאוחר בעונה מצרפת עוזר מאמן חדש, מאט ג'ונס, שמגיע מארצות הברית מהמכללות. רק בן 29 הבחור הזה מספר שהמנטור שלו היה אח של ברד רינברג, כך הוא עשה את דרכו לפה. ליאור אליהו חולה, גם עודד ברנדווין היה קצת חולה וקוטבו לא חשו טוב, אבל הם פה והם משחקים בקבוצה. כמובן מדברים על הבדלי הרמות, אבל רוצים להתחיל חזק. ברד רינברג מדבר על להכניס כדורים פנימה. תודה, תודה. מעניין, סוף סוף ברד רינברג עם עוזר, זה לא קרה, כמה, 10 משחקים? יכול שבגלל זה יורד יאו כן, לא צריך כן, אתה יודע, אנחנו יודעים בדיוק, נאמר, בתור קפטן והיה בברד גרינברג היה מורחק במשחקים, הוא מורחק לא פעם ולא פעמיים בקריירה שלו, אז יורד יאו היה צריך להחליט את ההחלטות כמאמן, גם יש עוזר, אז הכל בסדר. גם ירושלים עלתה על הלוח עם השלשה של פלדין, סטו דאגלס בצד השני לא יכול לזרוק, צוטון פושט לא מדויק. מי אתה עם מי הדיווח של פקאט שהם רוצים ללכת פנימה, הם כבר לקחו שתי שלשות, לא מצליחים לחדור את ההגנה של ירושלים. אתה עם הולנד עם לא מעט החטאות, לוי עושה את התנועה, העבירה היא של אופיימו. אחר כך קצת מגולגלת. אופיימו מצטרף לקבוצה הזו של אשדוד תוך כדי תנועה, והנה החבר ג'ונס. כבר שמענו דרך אח של ברד גרינברג מגיע עד למשרה של העוזר של המאמן.
לוי לשלוש ימין המידה, הולנד מגיע בזמן, מעדיף את בלאט, זאת כבר שלשה יותר טובה, וגם היא הולכת החוצה, הולנד מפה צריך לעשות שתיים. לא פוגע היום, בלאט מסתבך, לוי לא מגיע, כדור הזה עובר לאיבוד, ואם אסטול, יכול פתאום לעצור ולהשליך, מעדיף את החדירה בתוך הצבע, זיגזג. בלדין על הריבה, בלאט מסמן, בלדין הבעל מעדיף את לוי לידו, סט ההטייה לוי, הולך חזק, וואו, שוב רובי. היפה של אלכס. שני שחקנים מאוד אקטיביים בתחילת המשחק. אחד זה אלכס ג'וקוביץ', גם בטיפולי הפיק אנד רול, גם בהגנה, בחסימות, בנוכחות, והשחקן השני זה הולנד. ראית אותו מעורב בהכל. קליעה מהפינה, אופנסיב, ריבאונד. נתקן אותך, זריקה מהפינה, עוד לא קלה. אבל כמו שאתה אומר, באמת אקטיבי, והנה בלאט. שלושה אחת יש לו עכשיו, אתה מקדם את היתר בקומה. טוב כדי, הולנד מונע את הכדור, סטול, וזה משהו מספוס דאגלס להתחיל את ההתקפה, וזה כבר קורה זמן מהשעון. ועד הסד של תומאס, ירושלים הייתה 1-8. אופייבו. עבירה של לוי, וזו עבירה שנייה שלו כבר. עד אותו השחקן. כמה פעמים ראינו את הפיקנרול הזה של תומאס, את תחילת המצבים, את יכולת המסירה. המסירה שלו עכשיו הוא ריווח לצד כדי לפתוח עוד ספייסינג. לא רק כמה פעמים, אלא כמה שנים, כי אנחנו זוכרים את השילוב הזה עוד בחולון, לפני שהשניים עברו לירושלים. הנה חילוף ראשון, לוי, שתי עבירות. זה קצת משביט אותו בשלב המוקדם הזה של המשחק. סולמן בריימו, במקום. צ'וקוביץ'. לא יכול לתת לדאגלס, אבל כן יכול להסתובב. סטול. אין לו מבט פנוי, אבל נותן כדור נהדר לצ'וקוביץ', מסיים לא מספיק טוב. טוען לעבירה, לא בטוח שאין לו קייס, בינתיים, פלדיק. בלאט חופשי, שעה. איזה שחקן שאתה לא מצפה שרכז כך לכאורה. לא, לא, אני חבר מבחינה הגנתית, לא מבחינה התחילתית. אתה חושב שיסדרו את המשחק, ורק רואים בהם כסקנד טריילר. אתה משאיר את המיר בלאט שנייה, הוא קובר לך אותה. זה כדור של פולסטול, לא אחראי, לא מתוזמן, לא מקובל, לא מדויק לפולסטול. צריך לומר מול נהריה, היה חלש. פדי נותן לכולם לזוז, אף אחד לא מכסה את המגדה, זה לאף בשבילו. אחד שזרק את הזריקה הראשונה והחטיא, אתה יודע, אתה קיבל קצת את הרגש. השנייה כבר מדויקת. שוב בלאט פנוי, שוב לשלוש, שוב אותה תוצאה, והוא אומר לדומי רומנו, עוד נתנו לי קטנה ביד. אפשר היה לשרוק לי גם פאול, לספציפי כמובן. 11-0, זו הריצה של ירושלים. צ'וקוביץ' שיוכל לעצור אותה עם זריקות מן הקו. בוחרים שחקן מצטיין, ראשונה הערב, עלו הפרקים. בסוף השובר בשביל. יש משחק? יש דומינוס! פיצת שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם! דומינוס פיצה! שני זוגות משקפי ראייה עם עדשות פרו אופטיק ברמנות שקלים. כמה נדלם גברי. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות. יקב רמת הגולן. מישהו, ביטוח החובה הכי זול בארץ. מישהו, ביטוח מתקדם. זה הכי משתנה. ארי מבסוט, קבוצה שלו בפלוס 6, 4-4-4 לסיום הרבע הראשון, אלכס צ'וקוביץ' על קו העונשין, 1-2. לוינסון נכנס אצל גרינברג, אצל קטש, כבר חילופים, על ימין ועל שמאל, זלמנסון על הפרקט, בריימו לא פתח, גם ברטימור עכשיו, יעזור לתמיר בלאט בהובלת הכדור. הכדור אצלו, והוא פלדין. תקוע פלדין. זריקה לא פשוטה. מבר, צ'וקוביץ' לבן משה, סטול פנוי, סטול מקבל, סטול יכול לעצור ולזרוק, ובדיוק מה שהוא עושה, מחתיק. ריבון בן משה. צ'וקוביץ'. משאיר לסטול. 4 שניות, סטול לזרוק. בן משה יהיה חייב. מדויק, צוף בן משה. שתי שלשות כבר לאשדוד, לירושלים כבר 3. אחרי 4 דקות אנחנו סוף סוף קמים סל שדה מהכחולים. 4 דקות לסיום הרבע הראשון. זלמנסון.
בלטימור, שמונה מזרות בהתקפה הזאת, בלטימור בתוך הצבע, אז למה לצאת מחצי מרחק? אולי היה צריך לזרום, מה נפתח חדירה, וגם זה לא. אבל יש לו את הקביעה הזאת. כן. למרות שאלס, שאלס, איך אומרים, יש לו נוכחות, זה קצת חושבים פעמיים לפני שזורקים עליו. חצי מרחק אלבו זה אחד הטיקטים של זלמנסון כל הקריירה. לוינסון. שאתה חזקה, לא טובה. בלי רגש. בלטימור לבריימו, פדינג, יופי לבריימו, משאיר את זה לזלמנסון, היי לזלמנסון, די, שתי רגליים, תחת הסל. זה הרכב רך של אשדוד, כל הכבוד, הרכב רך, ירושלים בפיק אנד רול, באקסטרה פס. ב-15-9, ייכנס הולנד אצל קטש, בהזדמנות ראשונה בינתיים, בן משה, מוריד שלושת רבעי התקפה, משאיר לצ'וקרוביץ', בלטימור מתערב. חילופים כפולים, אלייג'ה ג'ונסון ואופייקו נכנסים באשדוד והנה דק של זלמנסון נייס הקהל, אתם שומעים ברקע מוחא כפיים ושלדי מק נכנס עכשיו לשחק לראשונה במדים הלבנים אדומים של ירושלים זלמנסון ארבע נקודות מהירות אבל שלדי מק העיניים יהיו כשאנחנו רואים את אבא של זלמנסון על האיש הזה מספר אפס על הגב שומר עצוב בן משה בסוף שעון, בן משה לוקח אותו לסל מחתיב מסתיים לו שעון העשרים דאר השם ממק בן 29, מטר ו-90 גם גרינברג מכיר אותו מהליגה ההיא סיים את אוניברסיטת בטלר שחקן מסתיים בעונה שעברה שחק בממפיס ובשרלוט שחק גם בוושינגטון וויזארד בפילדלפיה 76ers באטלנטה הוקס ביוטה ג'אז אורלנדו מג'יק 456 משחקים שתיים עשרים וחמש לסיום הרבע הראשון פולסטון רוצה עוד 3 קילומטר הוא ימשיך לזרוק הוא ימשיך גם לקלוע יש לו אחוזים טובים סטטיסטית בקריירה שדי מק, פעולה ראשונה מזכה אותו בכלום, כדור אאוט אז להמשיך את ה... להעיף את הכדור לטבעת אתה יכול לראות את המטראז' פה מהקשת? חיפשתי את קו השלוש פה לא ראית אותו לא ראית לא רלוונטי טווח נשיאות באמת מעולם אחר שום טווח לא מאיים עליו, לא רחוק מדי הנה זלמנסון שלדי מק, זריקה ראשונה ברגע והיא נכנסת לו ברכות איזו פתיחה שלשה רביעית כבר של הפועל ירושלים לסטול יש שתי שלשות, עכשיו הוא תקוע אבל מוצא את בן משה שהולך חזק הפלוטר שלו בחוץ הכדור החוזר בפנים, לא, כמור בחוץ לוינסון זה כבר יותר קרוב לטבעת, אבל העבירה תשלח אותו לקו. זה שני אשדוד, כמו שאומרים באנגלית, הנגי גינדר, אבל עם שלדי מק התחמם, יביא בצרות. אולי מק יהיה השחקן המצטיין בסוף המשחק הזה, אתם בוחרים, על פי הפרטים הללו, בדרך לשובר. עכשיו בפיי, גם באפור. 15% הנחה לתפריט, המשלמים באפליקציית פיי. לונה, יפה. לטור שבכביש, לטור אל האמיתי. לנדרובר דיסקאברי ספורט החדשה. פולו, רלף לורן, חנות הדגל, קנון מועד אביב. 5-0 ירושלים, הולנד מהפינה, בחוץ. הופיעה של זלמנסון מסחבה שם, אבל השופטים לא שמו לב כנראה. אם לוינסון משך לו בחופיה, בשביל הפיזיות של לוינסון, ברכה. בן משה, דרך בחוץ. דרך בחוץ. סקור נמוך, לא אופייני לשתי הקבוצות הללו. אנחנו מכירים את ירושלים, הרבה פעמים מתחיל ככה בהילוך ראשון, ואז... זה נכון. ריימו, נשאיר את זה לברטימור. יופי לזלמנסון מעניף את סולימן לשלשה, זה שטוח וקצר. הריבון בידיים של אלייג'ה ג'ונסון, זה 4-2, הוא רואה את סטול ברחוב, מעניף את בן משה בקרוב. זה שווה 2 נקודות, זה טוב. אז אלייג'ה ג'ונסון נכנס לעניינים, וזה פלוטר קצר. אנחנו כבר בדקה האחרונה של הרבע הראשון.
רק פה זה שם אחד בין הקבוצות. 2 על 7 ו-100. זה אומר שבפינה יש מישהו בנוי, אבל הקצירה שלו חלשה, וג'ונסון קולט את זה, קולט אותה. עשו פה סטוחה נעימה, יהיה להם 2-1. כבר לא יהיה 2-1. אולי כן. יש שלשה שנכנסת, ויש לנו שוויון. כדור אחרון ברבע הזה הוא ירושלמי, והמשחק עד עכשיו הוא משחק של שלשות 4 לכל קבוצה. יש עבירה לתת לאשדוד, גרינברג מאיר את תשומת לב השחקנים שלו. איפה העבירה? לא ניתנת. ברטימור מגיע לתוך הצבע, אבל זורק את הכדור ללוח. בן משה אחרי הזמן. שמע, 18-18 לטובת אשדוד. ככה אני מסיים. לחתוך, תלכו אגרסיבי, תלכו לטבעת. תודה. זהו שלווין מק. סטולי מהידיים הטובות, לוקח את הכדור, הנה לוינסון. בטח עוד לוינסון בפתיחת המשחק. כדור אצלו. סוף שעון כבר מתחיל להתחוות. אנחנו עם 8 שניות לסיום ההתקפה. אופי בו לוקח את תומאס לסל. סופק ממנו עבירה. אתה זוכר איפה פיה בו ממכבי חיפה? בוודאי. אתה בחיפה, רק תל אביב. כן, זה אחרי שפציעה וזה, היה מאוד מרשים. קו התקדמות, יכול לעשות גם בפנים, גם בחוץ. ראינו עכשיו, הלו, הוא לקח את תומאס לסל בקלות. סטו דאגלס, זריקה ראשונה שלו הערב, חזקה מדי. הולנד על הריבה, יוצא קדימה. נמש בתומאס פעם, פעמיים. כדור לפינה לברטימור, חבן, יורד, בחוץ, כדור כותב. אישה ג'ונסון, עובר את האיש שלו. רוצה לעבור גם את הולנד, זה כבר יותר קשה. בול סטול מהפינה. נכנס לו פייבו. הגיע קיר שקוראים לו בריימו, סטול דאגלס, פיידו אי ג'אפ שאת קצה. יש שתי זריקות שדאגלס אחת באמציאה באזורית בזכירה כפולה, עכשיו את הפיידו אי. חבל, הוא יכול להיות אקספאק בקנת אשדוד. שלבי מקסוף את הבירה. צ'וב רוביץ' חוזר אצל גרינברג. אז גם גרינברג וגם צ'וב רוביץ' וגם ליאור אליהו וגם תומר לוינסון, שחקני הפועל ירושלים עד לא מזמן. מק תחת הסל. יוצא, מוציא החוץ את הכדור, ברטימור ממשיך לזרוק, זה לא הצלחה. קצת בלחץ, אחרי הזריקות, זה לא המשחק הטיפוסי של ברטימור. 0-3-3, זה מה שהוא עושה הערב. בינתיים, הנה לוינסון. תכף שתי דקות בתוך הרבע, ללא נקודות. לא לאלה ולא לאלה. שוב רוביץ'. סוף שעון, שתי שניות. שוב, ג'ונסון שט. לא טוב, אבל הריבון נופל רחוק לידיים הנכונות מבחינתו. סטול מול ברטימור, נעיף את זה. יאו, סטול. תשמע, זה יכולת נדירה, באמת. היה לו בן אדם על הפרצוף, הוא לא ראה את הסל בכלל. סוף שעון, כמה ביטחון יש לפול סטול. שבוע הוא היה 0-3 נגד נהריה בהפסד ביתי, שם צריכים אותו. היה חולה, היה חולה. לא, אין לי הסבר אחר. ברטימור, כמו שאתה אומר, מכריח. לדעת להתמודד עם הסיטואציות הקשות. ג'ונסון עובד יפה, אבל בריימו עובד לא פחות יפה. מה שכן, ירושלים, שתי דקות, עד שלוש דקות בתוך הרבע הזה, ללא נקודה. כמעט 8 שניות, זה דירומן הסימן. כן, אפילו לא כמעט. 5 דקות הפועל ירושלים ללא נקודה, אפילו לא אחת. כששלווין מק יצא מהטרמפ שם, זה היה 19, היה לו 3 שניות לחצות, זה היה ממש על הקסקס. אוקיי.
יוזי רומנטו עם הספירה, מזכירות נתנו את האישור. ספירה ושעון 24 למעלה. בואו נשאור כולם, בוא נדבר על 45% מחוץ לקשת, 5 שלשות של מכבי אשדוד, זה אומר ש-16-15 נקודות תוך 21 הגיעו מחוץ לקשת. דאגלס חשב ברגע על עוד אחת, מחפש את סטול. מאדי וג'ונסון לידו, לויצון מקבל, ספירה לא רעה, בכלל אל שוברוביץ' תחת הסל. תומאס שם, מצביק עוד אחת. טכניקה, טכניקה. אתה לא הולך איתו בסמאל שטרוף, אתה צריך לעשות משהו. מגע. סליחה, מחזיר את לוי ואת בלאט. כשמק רואה את התעלה לטבעה, כשמק מהיר לקבלת ההחלטה. לא, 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 בואו נשאולה עם הרבע הזה. לא, זה לא אמיתי. כן, זה קצת... על הולנד, זה... כן, אבל יש לו איזה 2-3 מוגזמות במחזית. לא, אבל זה מטר מהמוגזמות שמקודם. שניים, עכשיו הלוי. גנצה מגח לו את היד. זה כבר עבירה. שנייה בסך הכל ברבע הזה. עוברת יד שלוי. תראה, זה שהוא יודע את המשחק, נכון, הוא עושה אצל מאמן גדול בקולג'י. רד סטיבנס, הייווד, אני לא צריך ללכת בכל הרשימה, אבל... כל הבקטריסטים. יודע את המשחק. מסינה, כמו שקאטה אמר, לא סתם לקח אותו. הוא גם היה ב-NBA מסינה, והוא מכיר. לא תמיד זה משתלב, זה נכון. אבל אתה יודע, הוא צריך להבין שבאירופה כל משחק קובע וכל משחק חשוב, וזה לא המנטליות של קבוצות, לא פלייאוף ב-NBA. איך רואים? 9 משחקי NBA ללילה אחד. ערוץ הספורט מציג לילה לבן של כדורסל מהליגה הטובה בעולם. כל הדרמות וכל הכוכבים מכל המגרשים בשידור מקיף 360 מעלות. NBA 360 לילה לבן, יום משחקים מיוחד לכבוד יום מרטין לותר קינג. שני, שידורים ישירים בערוץ הספורט. בעבר, גם כשפוספול שחק נגד משחק במכבי חיפה וכמאמן של קבוצות, יצא לי להתמודד מולו, הגדרתי אותו כ-give and take player. הוא נותן לך ולוקח. זו הגדרה, הוא יכול לעשות לך פאול בלתי ספורטיבי, טכני, ולהיות מורחק כמו בשנה שעברה שראינו, ופתאום איזה עיבוד כדור. אבל מה שיש לו, את החיית משחק הזה, אני לא רוצה להגיד סטריטבול, בכל אופן, גם לקחת בארץ, לא צריך זזל, נבחרת מקסיקו. אליפות עם מכבי חיפה, רק נזכיר. תשמע, היכולת הקלאץ' הזאת, היכולת לדקור אותך, היכולת להריח דם ולתת לך את הכדור. ממש. 3-5 הילד מחוץ לקשת הוא בין 32.5, תכף 33. 1.80 מהצד הגבוה של הגובה הזה, נקרא לזה כך. שומר עכשיו על דלת. פיילדין. לוי בתוך הצבע מסתובב. מחתי, שובוביץ' אליי. הפיכה הזאת בכיוונו של בן משה, הכדור הולך לדאגלס, עובר את האיש שלו, יופי לצ'וברוביץ' תחת הסל, אין סל כמובן, אבל יש פאול. בקאט, תדבר אלינו? אז גרינברג מבקש לשים דגש על חסימות יותר טובות כדי שיעבדו, כועס על ג'ונסון, שכבר הוריד אותו בינתיים בגלל זה לספסל, שחוסם לו את הצבע בהתקפה. ארז קודם שם לב לזה שלדונטה הנטון לא משחק, קצת עומס בשרירים, משהו במפסע, קצת עניין שלא מסים, אם גרינברג יצטרך הוא ישתמש בו בהמשך. תודה. הזכיר לי גרינברג, גם דיברתי איתו על מצב הפצועים שלו, על אלייג'ן ג'ונסון שהוא לא בחושר מלא, יש לו כאבים בברך, וכמובן מיורליהו נחלים שלו בהנטון, כמו שדיווח לנו, אופה, היו פה צעדים. פה חצי, היה פה 1001 דברים, 200, תומאס יתרגם את זה בנקודות. קודם כל אנחנו רואים שאשדוד, להבדיל מקבוצות אחרות, אגרסיבית מאוד על הפיק אנד רול של ירושלים, מקיפה אותה וירושלים קצת מסתבכת. בשלב השני ירושלים מענישה. חזר לו היתרון לירושלים, יכול להיות עוד יותר גדול עכשיו עם לוי שנותן כדור ללוי דרך פדי, ויש פה גם לא צעדים. יותר מקודם עיתוני הצעדים של פדי, יש מצב, הוא מקבל עכשיו את לבקשו.
הפסידה ככה. אנחנו נפסק זמן של מי? של גרינברג. אתה נותן את המבט הזעוף לשופטים. זה המצב. וחוזרים. מי שמצביע משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? אחיך שובר, אח שני נוחר, ואח יקר צובר, מקוונס בכל משלוח. פותחים שנה עם MGZS מ-850 שקלים לחודש ותנאי טרייד אין מדהימים. פולו, רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. בואו ללמוד בסביבת פרסונל אקדמי, יום פתוח להנדסה, אקדמית כנרת, הנדסה, חברה ורוח. עכשיו בפיי, גם בהולי מוזס! 15% הנחה על התפריט, למשלמים באפליקציית פיי. Situation is not that easy at the moment with your current situation in the league. Do you feel the motivation is still high? You feel the players want to show themselves? Yes, definitely. They're a good group of guys. You know, it gets a little more difficult, you know, but you got to maintain your enthusiasm and keep coming to work and keep showing up and hopefully we'll play some better basketball in the near future. כן, משווע להרכב בריא, להרכב מלא, להרכב כבר מתורגל. ברד גרינברג, אנחנו כבר אחרי סיבוב, ו... כדי שנשתפר, כך הוא אומר לדוקאץ'. שמה, לגמרי במשחק הזה, סקור נמוך, טוב להם. למרות שאנחנו יודעים שאלת אלת. ירושלים. אשדוד עם אלת בשבוע, במשחק העונה לאשדוד, אבל אשדוד טוב הקצב, אנחנו אומרים, זה הסקור. להצליח להנחיץ את ירושלים. ואנחנו לא קוראים, באשדוד, יש, כשאנחנו רואים את העוזר, את עוזר המאמן, יש שלושה משחקי בית רצופים אחרי הביקור פה בארנה, מול חולון, מול אילת ומול מכבי חיפה. טיים סטון, כבר מסתכל על הטבעת מול תומאס, שם על אביעד גבוה, תומאס, איזה כדור הוא נתן את ג'וברוביץ' עכשיו, למרות שהחליק, אבל הכדור לא עושה את הדרך לגידון הנכון, ולדי, התבירה של משה קשה לירושלים בינתיים אפילו במתפרצות יש משהו מהיר בירידה להגנה של פולין יש משהו קצת לאה זה לא מעט שחקנים בלבן ויודע מה קורה בדרך כלל שהעסק תקוע בהפועל ירושלים ג'ייקוב אנד בראון ג'ייקוב אנד בראון עולה, נכנס, עושה כמה נקודות מסדר קצת את ההתקפה אין ג'ייקוב אנד בראון היום אולי לקראת ההתמודדות של ירושלים מול פורטס בליגת האלופות של פיבה לוי מהפינה פנוי לגמרי אשדוד עברו לאזורי ריקלול באמצע מפרק את כל ההגנה מקבץ את השחקנים למטה פגיעה פתוחה חמש שלשות בכל קבוצה כבר ניסטו דליה סטול פייבוק, נמוך מדי לצ'וברוביץ' הגבוה מדי, זהו העניין הזה, אז יישאר אשדודי כשגם אשדוד נראית תראה, קודם כל זה יפה שאשדוד מנסים להביא לטלי צ'וברוביץ' המון והמון כדורים שהוא מקבל לא מסיים אלכס הוא לא השחקן לקבל את כדור ולעשות איזה מון אלכס הוא צריך להיות הפינישר בדיש לדפוק דנק באיזה פיק אנד רול מתורגם שהוא יחליק ויסיים אלה מצבים, אלו מצבים יותר קשים לו סטון מהפינה מעיף סוף שעון, לא הייתה לו ברירה פלדי פתח את המשחק עם שלשה, מאז נעלם אשדוד ברבע הזה, ארז 1-9 זה לא משהו פלדי מק מאוד מזהים השופטים, אבל רק כל כיף בריים מושמה לקח לצוף בן משה הזיז אותו ימינה שמאלה דודי רומנו היה סבלני, אבל אחרי ההוך כבר נמאס לו סבלני וקרוב. כן. לא, אבל אתה יודע, נתן למשחק, ופה יש פה, תכף תראו את ההוק, לא רואים אותו בכלל. יש לפיתה של בריימו.
רומן השורק, שורק טוב. ארבע הפרש, ירושלים, כדור אשדוד. אשדוד, מול מק. שוב מגיע עד הצבע, מעדיף עשו דאגלס, יש לשם מהמינה, זה בחוץ. דאגלס לא מוצא את הריינג' בצד השני, הוא כמעט חופף. פנדל לתומאס. נתגן חיל האוויר. 2 מסירות, 3 שניות לאה, אפילו באימון אתה לא מצליח לעשות את התרגיל הזה. סטוב, פתאום זורק, זה אנחנו יודעים. עוד שם נדנק בתוך הגופייה שלו. 6 שניות לזרוק, דאגלס כבר בתוך הצבע, אבל לא מסיים. לא בפעם הראשונה היום. בטח לא העונה, ועושה את הפאול בצד השני, שולח את פלדין לקו העונשין לשתי בינים. שחקן מסתיים יהיה, גם הקהל הזה יכול לבחור, בטח אם פותח אתם דרך הפרטים הללו, ושובר. באלדן מתחילים שנה מ-0 קילומטר. דגמי 2020 להצעות מיוחדות. אלדן, נותנים את הנשמה. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV. King of TVs by LG. אז ריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה, באווירה ירושלמית. חדש, מעונו סטודנטי. מזדה CX-30, ה-SUV המשפחתי היוקרתי החדש של מזדה. אסים. תשע שלוש, תוצאת הרבע השני לזכות ירושלים. בוא נשמע את גרינברג. Drive it. We got to drive it stronger than that and draw a foul just the way they got a foul in the last couple of drives. You got to be able to go harder and stronger if you're going to the basket and create contact or finish. You're trying, but it's got to be stronger. You got to get a little lower and a little more determined to be more authoritative. You got to. Let's run gun out of this. Run gun. Don't let them deny the ball to you. Set your man up. Get open. Walk into the man, get open. You don't have to push off, but you got to walk him in and get open. Let's run, gun. Ike, let's you be slow. Alex, you be the guy that's setting the ball screen, okay? So we'll go right to left till we get cross screen for Ike, and Alex, you're down. Got it? Let's go. תלמדו להיות יותר קשוחים ויותר חזקים כשאתם הולכים לסל. כשראיתם מה ירושלים עשתה מקודם כדי לשחות עבירות, נותנת את הגוף, הולכת חזק. כמו שהסטטיסטיקה הזאת נראית, אשדוד לא תוכל להמשיך לאורך זמן לעבוד פה יריבה שקולה. פנטין הולכת קו העונשין. מגע, מגע, ליצור מגע, ללכת לגוף. לא מחתיא הרבה זריקות של פלדין, באופן כללי. לא מחתיא כמעט בכלל פה באולם הזה. וגם זה קרה עכשיו. ואיך שלא נהפוך את זה, מחצית ראשונה עד עכשיו, לא מי יודע מה שלא יכול להיות שנה. תשמע את כולם! לא לתת! ראשון, אתה. טוב, סטוב, זמן לא עשה נקודות. שוב רוביץ' רוצה ריצת 10-0 של ירושלים, היא תנועה טכנית טובה. יפה מאוד, קיבל דף ממכב לסל, עבר לצד שני, רוברס ליד. פלט עם הקרוס אובר. פלדין. זל מנצון, משאיר לפלדין את האנדוף, מסתובב, וכדור הולך לבריימו, סוף שעון, שש לזרוק. בריימו כבר בצבע, יד שמאל ארוכה. איזה ריקות עוד שני, יש לו בו נברח שם על איזה ילד. שורה, שורה. אולי מתן סימן טוב סוכן השחקנים. זה נחמד. מצטיין, אנחנו בוחרים, יחד איתכם. לא פרטים, השובר מתן. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. מים חמים, לא מתמושים. ועכשיו, במבצע מיוחד, ללקוחות המוסרגז. בוואריה 86, בירה הולנדית חזקה. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת, בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. בן משה לשלוש.
לא טוב, גם עצמו לריבר. של דימה, נשאיר מאחוריו את בן משה, לאט ברחוק מסמן שהוא פנוי. בן משאיר לזה, זה המנסו. בן דיקה פינה פנוי. חוץ, מרנאו, ריבר, ברייבו. עדור אשדוד. ראינו את שלבי מק מסייק פיקרול במעבר, מוצא גם הוא את הגלגול הקצר שמשחרר את הקליעה בפינה. בלדין יוצא החוצה, הולנד נכנס. בלדין עד עכשיו, 4 נקודות ו4 ריבאונדים עם 3 אסיסטים ב-11 דקות, זה לא נורא. סטול. כדור חוזה, אופי פה, מרגיח אותו, משאיר כדור לא טוב לצ'ובוביץ' כי הולך קורא את זה יפה. שלבי מק, נימה לברייבו, מאוד מעלה פעי שלו. נשלח את הכבוד לקברצ'י. יפה, משחק את המשחק נכון. צריך למצוא בן אדם שנועל במרכז הצבע. הוא נותן מסירה ביד אחת. מזכיר לנו אגדי אחד, קוראים לאורי סביר, שבסיבוב הקודם ירושלים הובילה באשדוד 39-30 במחצית. לא יקרה במחצית הזו. לא יודע לגבי ההפרש, אבל לגבי התוצאה, לא רואה את אשדוד מגיעה ל-30 בעוד בדקה וקצת שנשארו. בוא ניתן את הקרדיט שהכדור אצל קולסטון, עברה של מק, עברה האחרונה של ירושלים לתת. טוב. לוקח את מק לסל, יעד הקבל, קולסטון. אחד השני, אף אחד לא עושה את זה, ריימו! שגם נדחף, גם נדחף בשתיים, וגם נדחף לקו. תסתכל על שעון 24 שניות, מה הוא מראה לך? 4 שניות ההתקפה הזו הייתה, ארבע שניות סל. 4 שניות, אנחנו מכירים דברים הזה, אתה עובד על זה באימונים, על הגיבוי קריטריון הזה, קיבלת סל, עזוב את הוועדות של קירה עכשיו, לך תעשה סל בצד שני, בעצירה הזאת עכשיו תתסכס, למה לא ירדנו, למה לא קלענו, למה לא שמרנו, את התיאוריה שלמה של פט ריילי על העניין הזה, הלייקרס שלו של שנות ה-80 עשו את זה, התקפות של פחות מ-6 שניות אחרי סל. פחות מ-6 שניות. דנטוני גם, פיניקס, פרס, דיפנש. כן, אחר מכן עוד עדה. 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 שניות, בסיום, המחצית הראשונה, שתדאג לה, זריקה טובה, את אלה הוא חייב לשים, לא הערב. מק, בין שניים, כמעט מאבד, בריימו עכשיו. מבלט, בריימו בפינה, מק, אבל סטוק כמעט חוטף. זל בנסון, מפתיד עליו! לא אופייני. כדור אחד ארוך אפשר לשחק פה, אני בטוח שקריב בנקודה לעניין הזה, הוא קריב בנקודה. חמוד, היית בהפועל ירושלים בשנה שעברה, אתה לא יודע שמסובבים לקו הבסיס. שכח. ירושלים שניות אחרונות, בלאט, כמעט מהחצי, רק רשת. ובמקום שיהיה 6, 112. בדיוק. כמו שאומר. קפי אשדוד פולעת 20. בחמש נקודות, שפל העונתי של קבוצה בליגת העל העונה, אילת עשתה את זה במחזור הראשון, וחיפה עשתה זאת במחזור השלישי. מצטרפת למועדון המפוקפק מאוד הזה הערב, מכבי אשדוד. נראה איך היא יוצאת למחצית השנייה, עם אופי בו, בן משה, ג'ונסון, ג'ובוביץ' וסול. ג'ונסון, כדור לא מספיק טוב לאופייבו, עכשיו צריכה לבוא זריקה מרחוק או מקרוב, סטול מגיע עד הטבעת, אופייבו בזמן מסתובב מחליט
נגמר השעון. התקפה ארוכה מאוד, אתה יודע, אבל הפועל ירושלים הגיבו פה, מנעו מסדול את הקליעה, הוא רצה להרים את הקליעה, אבל גם לאופייבו קשה מול בריימו ותומאס. אזכיר לך, נימוד לוי פתח את המשחק, עכשיו עוד התחילה שרוצה לגמור את המשחק, ועושה גם את תרגל, את אמיר בלאטי משל מן מק. סטול עכשיו, אחד על אחד מול מק, עכשיו יש לו עוד שני חבר'ה, מעדיף את ג'ונסון, שם שוט קצר מול של מן מק, שלושה מול אחד, ארז. ובקצל של הפועל גבעתיים כיתה ב' ידענו לתרגל את זה קצת יותר טוב. מק, בלאט, פדי. שבע לזרוק, חמש לזרוק, שלוש לזרוק. אל תדאג. הלך הכדור הזה החוצה, שוב, כמו ברבע הראשון, כך גם הרבע השני וכך גם זה השלישי, לוקח איזה דקה וחצי, שתיים, בשביל לראות נקודה עם מישהו. אולי עכשיו עם ג'ונסון. בסוף השעון האשדודי, שניים עליו. הלך הכדור, לחץ פשוט. לא עובר. בריימו, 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 ראית איך הוא קפץ בפיק אנד רול. זיהה שיש שם את קו החצי כעוזר. פלדין מוצא את מק פנוי לשלוש, שאלבי מק מדויק, זו השלושה השמינית של הפועל ירושלים, עושה זאת ב-43 אחוז. ראית איך ההתקפה התחילה? מק היה באמצע, נתן כדור ועשה פלר, שקע לפינה. גם הוא למד שצריך למלות את הפינה, גם אצל מסינה משחקים ככה. מופיע בו לשלוש. אין אין אאוט. אין אין אאוט. מק. תומאס. ג'ונסון מתערב, הכדור מגיע אליך, ארז. אולי, אבל אני צריך להראות לך מה קורה פה. תראה, הוא מוסר ושוקע לפינה השנייה. תמיר בלאט הולך למלות פינה אחת. בריימו מזהה, הולך בגב ההגנה, מושך את אופייבו איתו. ג'ונסון ישן, פלדין מצא אותו. נהדר. מק. שוב שחקן בפינה, הפעם זה פלדין, התוצאה היא אותה תוצאה, תרגילו אותו תרגיל. נחזיר לו. מה, אחד אחד. כן, חברים. יפה, יפה מאוד, הפועל ירושלים עושה את המלאכה הפשוטה עבורה. אנחנו עם ריצת 12-0 ירושלים בשלוש דקות וחצי, אולי יש לזה סוף עכשיו. סוף שעות, בן משה, משליף. איפה הוא ואיפה אתה בא? הגנה אחרת של הפועל ירושלים בהרכב הזה, מכריחים את אשדוד לזריקות קשות, לא נותנים להם להיכנס בכלל לעניינים. פלדין, בתוך הצבע, שוב בפינה, אותה בלטה. פעם הקלעי הוא פחות קלעי. הדרכה של בריימו קצרה. סטול. אופייבו. פאול מתקיף של אלק צ'ובוביץ'. זה מה שהקהל רצה. אלף אחוז. אלף אחוז. קיבל. זה היה גם פוזיישן לפני זה עם תומאס והם לא ראו. הנה, בוא תראה עכשיו. יש התייעצות של השופטים, וואה, מה זה? זה אפילו בלתי. מה זה? זה באמת מבוא לבלתי. איבד את זה קצת צ'וברוביץ'. יבוא דודי רומנו למוניטור. שריקה ראשונה אופנסי. בוציל אם היה שם המהפק לכיוון הפנים או לא. פה בן אדם. אחורה טיפה. עוד הפעם. כן, כן, עוד הפעם. רגע, אנחנו מסתכלים על צ'וברוויץ'. אוקיי, צ'וברוויץ'. רגע, רגע, רגע. עם יד שמאל שלו, בוא נראה. בוא נראה. 100% בלתי ספורטיבי. בוא סמן 23, עבירה בלתי ספורטיבי. כן, שמעתם לבד, האמת שאין פה מקום ליותר מדי התלבטויות, אילו חוזר אחד הספיק לשופטים. ויצ'ק.
because the other one was not called as a foul. Exactly. We can check only what we call. If we don't call, we cannot check. אלף, שרי נפוס. שמשת במחריק. כל התקפה שטסתי בברך עם הכתב. בסדר, אבל נתת לו לפנים, אלכס. ניססתי לו את הידיים, חבק אותי. נתת לו לפנים, והוא לא בגובה שלך. אבל הוא מחבק אותי. זה מסוכן. אני מסתכל. הייתי עם סכין, הוא רץ ישר לתוך הסכין, מה אני אשם? אלכס ענק, ענק, תאמין לי. אבל גם דודי רומנו פה ניהל יפה את האירוע, הסביר למי שצריך בקצרה, במדויק, גם לפולסטול, גם לגרינברג, גם לצ'וברוביץ', בלתי ספורטיבית ברורה. וזה סוף שעון עכשיו לירושלמי, מק, מסתכל על השעון, יהיה חייב לאלתר, חייב לאלתר, מאלתר יפה. עד הזריקה האחרונה. בוא נעשה סעד, מה שנקרא אם אנחנו אשדוד, כי לא עשינו אפילו נקודה בתחילת המחצית הזאת. ג'ונסון, גם ההתקפה הזו לא צולחת, 3-20. אם אנחנו לוקחים את הדקות האחרונות של הרבע השני לתוך הדקות הראשונות של הרבע השלישי, 3-20. ארז, זו תוצאה של רבע ראשון, לא של אמצע רבע שלישי. אז בוא תן לי משהו על אשדוד. אנטון לא משחק. כן. הבנו כבר פצוע, לא מרגיש טוב. אני אומר לך עוד פעם. קודם כל, אנחנו לא ידענו עד לפני המשחק, וגם בהתחלה אף אחד לא אמר מילה. אני מצפה מהמנהלת שתקפיד על הכללים כמו שיש ב-NBA וב-Euroleague, על הסיפור, על ה-injury list. זה לא... איזה סודות יש פה. עכשיו אני הולך בחץ, יש עוד אחד השחקנים של אשדוד. מה איתו? הוא במפסע הפצוע, אז מה קרה? איזה סוד עולם הסתרתם איתנו לטובת הצופים, לטובת הזה. מסכים איתך. 20 הפרש, אנחנו עם ספורטאי מצטיין, שחקן מצטיין. אתם בוחרים כזה דרך הפרטים הללו, לעזור את המשוב הבנת. מתלבטים איזו משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. מי מנצח? אלקטרו מנצח. חבילת VIP לכולם! וגם 3 חודשים ללא עלות לביטוח המקיף לרכב. זריקת עונשין אפשר לפספס. פז'ו 208 39,900 שקלים? לא. רק נקודה לג'ונסון בקו העונשין. רק נקודה אחת לאשדוד ב-4 דקות במשהו של כדורסל. צד השני, לוי משאיר את ההפרש מתחת ל-20. פולסטול מול בלאט, תקוע. יפה, יפה תמיר, שבר את החסימה, יפה. סבירה לא רעה, וואו. עבירה של תומאס צ'וברוביץ'. נראים אחד השני טוב מהעונה שעברה. שיחק צ'וברוביץ' במדים הירושלמי. ניכנס פרקימור לצד קטש. החשבונו של פלדי, 7 נקודות מהיותר שקטות שראינו של פלדי, יחד עם 4 ריבאונדים ו4 אסיסטים, לא הגיעו דף כדור. ג'ונסון, צר, בלט על הריבאונד, שולח את ברטימור, זה 1-1 מול לוינסון, ברטימור, הרבה יותר מהיר, הרבה יותר על היד, יד ארוכה, ריברס דאם, 21 הפרש. טול, לוינסון, בן משה חותך, אבל הכדור פוגש את הרגל שלו האחרון, נכון. וראית את אמיר בלאט עכשיו, הוא ברח לו בדלת האחורית, היד למטה מושטת, מנסה לגעת בכדור, וזו הסיבה, הנה, בוא תראה, טוב, מה אנחנו רואים את הפאזק? טוב, זה כבר מיותר להגיד, אתה יודע, ברטימור זה שחקן של אופן קור, שהעסק תקוע לפעמים, אני לא מדבר על המשחק של היום, 2-3 סלים קלים שלו. קטש עם 4 הישראלים שלו, והולנד, על הפרקט עכשיו. חנה לי יום רביעי. כן, לגמרי. זה כיף שאנחנו לא רואים הרבה, אתה יודע מה, גם לא בליגה. קל בחומר בליגת האלופות של פיבה, ביום רביעי תגיע לכאן אורטז. לוי תקוע, משחרר כתוב אליך, מה הם עושים לך את כל הנסיעות? עושים לי פעמיים. למה אתה פנוי? כי אני לא שומר. אבל אתה, מה אתה עושה פה עם הכדור? רוצה לדבר על תוצאת הרבע הזה? דבר אליי בפרחים. 10-1. גם ה-10 לא מי יודע מה, אבל אחת. אחת, נקודה.
אנחנו 4:44 לסיום הרבע. ג'ונסון, לא מדויק, ג'ום רביץ'. הלאה, היא תופס כמו בכדורף, לתוך הרשת, למטה, אם הוא נותן לך הנחתה, אליקסי. תקשיב, על הספסל של אשדוד מתחבקים כמו אחרי גול. לא היה פה סל שדה איזה יומיים של אשדוד. הם גם לא שומרים. אלכס קופץ רחוב גבוה, שזאת הוראת המאמן וזה בסדר, אבל ההתאוששות שם, אתה יודע כמה זוויות מסירה היו לעידן? טוב. מנסור רצה פה אקטר שוטי דודי רומנו אומר שם אלו בוסי קצת אל תרשום בכלל קצת פרסרס לאט יורד פלדי לבוזה זה קצת את הביטחון לעצמו פלדי משחק פה קצת משהו אתה בטוח? לא, לא בטוח, השערה לא רואה סיבה אחרת, אנחנו זה לא בינתיים. בפולין לא היה בסדר גמור. לא, כן, לא בטחון במשחק הזה. בגליל הוא לא גמר את הרבע הרביעי, אנחנו זוכרים, אבל לא יודע, עודד ממשיך. סוף שעון, ג'ונסון, ג'ונסון, לאט. הלך השעון, לוי הולך קדימה. בוא נרים את הראש. רץ לשום מקום. הנה ברטימור, כבר בטבעת, ברטימור, מחליף ידיים, שופט את הפאול. איפה הוא המחצית הראשונה של ברטימור, השנייה הרבה יותר אסיטיבית. אלה דברים שהוא צריך לעשות, אלה דברים שהוא יודע לעשות. הקליעה הבאה כנלווה לזה, שיש לו ביטחון. 14-3. זו התוצאה של הרבע, כמה מצוין לגיבר, לנהלת בסיסמן. שידור בחסות קיה ספורטאז' חדש עכשיו בגרסת טורבו פרימיום 90% מהלקוחות ממליצים אלדן אלדן נותנים את הנשמה איך יצאת דבר גם אתה לא תסלח איך תיקח הופה טפו צ'יפס אני מבין שניצחנו את ברזיל 17-0 טעים יותר עם טפו צ'יפס מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. מספרים מוזרים, באמת. תראו את האחד משבע מהשדה, 0-4 מחוץ לקשת. 3 נקודות, אנחנו עם 3:48 לסיום הרבע. 6 עיבודי כדור. איפה שאתם לא מסתכלים בעמודה השמאלית? צריך לשפשף את העיניים. דיברנו על מכבי תל אביב בהפסקה. כשאנחנו רואים את החבר'ה מירושלים, החבר'ה הטובים, חומסקי את אלפרין, שמתישהו הקבוצה צריכה להפסיד, נגיד מכבי תל אביב, או נגיד נפול ירושלים, מתישהו תיתן משחק אחד בבית, כי היא לא מפסידה באולם הזה. אני שואל, אולי לא. תראה את ליברפול בכדורגל, עוד ניצחון היום, לא מפסידה, אפס הפסדים מתחילת העונה בליגה האנגלית, לא צריכים להפסיד. אם לא חייבים ולא חייבים, הכל בסדר, ושהטובים ינצחו, צריך רק להיות טובים. ואם אתה טוב, תנסה להיות טוב יותר. אם אתה לא מספיק טוב, אז תשתפר. וכאן, תשתפר אליך. פסק הזמן הזה מתחיל ממש בדין ודברים, שלא לומר צעקות בין פולסטו לסטואר דאגלס, גם על הגנה, גם על השקפה, על מי מתאמץ יותר ומי כן מתאמץ, עד שגרינברג פשוט צורח להשתיק אותם, אומר להם, חבר'ה, אתם לא מסוגלים אפילו לעבור את החצי. כן, תודה רבה, בינתיים חזירה ירושלים באיגוד כדור שלומיאלי, על איגוד כדור מוזר של הכולים. ואם ביציאה עם פסק הזמן של קרינברג, פולסטור משליך מהחצי, לא יודע מה זה אומר, תקעו את זה לאן שאתה רוצה. בואו נראה את ההתקפה של אזורית של אשדוד. סטול. תקעו, סטול. שוב רואה, ג'ונה 24, הלכת ספרתי, דאגלס, אולי עכשיו, גם לא, סטואר, דאגלס. אולי תותן את המספרים שלו ברור. וואו, קודם כל עוד עונה לא משהו שלו, חשבתי שאולי הוא יפרח את קרינברג, זה לא קורה. סטואר דאגלס עם 0 נקודות, 0-4 מחוץ לקשת, ו-19 דקות על הפרקט. שתי הקבוצות עם 3 עבירות. בכלל, 3 למספר המפתח. 3 עבירות לאלה, 3 לאלה, 3 דקות לסיום הרבע, ו-3 נקודות אשדוד עשתה כל הרבע הזה. שוב רוביץ' ינוע, חופי בו במקומו.
רצון. לא בפעם הראשונה מבטר על הזריקה הנוחה הזאת שלו. דיברתי מור בתוך הצבע. כדור אשדוד, נכון. מורידים לו את הכדור על הברך. וזה הולך לאיבוד. איבודי הכדור, יש פה הרבה במשחק הזה. 26 איבודים משותפים. ג'ונסון לשלוש. מכפיל את כל הנקודות של הקבוצה שלו עד עכשיו. בזריקה אחת ברבע הזה. ג'ונסון גם קריירה שאתה יודע, אנחנו מכירים אותו פה בארץ, הפועל תל אביב, עם הסיפור. רואה עם הסיפור הלוך וחזור. בדי. בוגר קנזס, ציפינו שהוא יהיה במקום אחר בקריירה שלו. עשה גם קצת יורוליג. דולו וסימונה נדמה לי. עשו שם לא שקט. תחילת העונה היה בסדר גמור, גיל. לפני שסטול הגיע, הוא היה נסם בשלשות. כל עבר דרכו. בלטימור, יופי של כדור לרפי, מפטר את ההגנה בגלילות, נשאר לדרך לדם, פתוחה וחופשית. תראו את המספרים של אשדוד, תראו את המסך, מה הם היו עושים לי ג'ונסון, אבל גם ג'ונסון מחטיא. 6 מ-25 מחוץ לקשת זה 24%. אנחנו רואים את עודד זהו טרנפיים את הראשונה הערב על חשבונו של ג'ונסון. רוזנבאום נכנס בעצם קטש, ואם אשדוד תגיע ל-10 נקודות ברבע הזה היא צריכה לצאת מכחולות, כי היא לא בכיוון. אריק בנאדו in the house. היי זה אריק, אחרת ישראל, מכבי חיפה, חנה אחרונה היה הכינוי שלו. רוינד מחטיא. מה שאומר, אתה לא מוסר או שלא עוברים אותו? לא עוברים, את החנה האחרונה בכדורסל זה לא מוסר. מוסר, יפה. אהבתי את ההבחנה המקצועית בכדורגל, ואתה אותי, אתה לא עובר. אצלי זה נגמר. אנחנו עם בחירת שחקן מצטיין, אלו הפרטים, בסוף יש שובר מתנק. איסוזו באירוע מחירות בעוצמה שלא הכרתם. 5-23 בינואר. מרכז שירות איסוזו לשם הציון. רק ברובי בשתי דקות תקבלו 9 הצעות ותחסכו עד 30% ממחיר ביטוח הרכב. רובי, משווים וקונים ביטוח. אז יהיה לי, הכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמי. חדש, מעונו סטודנטי. גטורייד, עוזר לך לנצח. שתיים מקו העונשין לאשדוד. בלטימור, כדור טוב, אבל טיבול קפץ יותר הזמן שנייה. בדיוק, משהו בתזמון לא היה נכון מבחינת הקופץ, והמוסר האמת. שם לב שירושלים משחקים אותו דבר לזור מגבילשין, פיקר בו למעלה, פיקר בו בפינה. ואן ואן, עוד אחד שלא פספס קבוצה, אני חושב, בליגה. בן משה בפינה לעמית אבו שנכנס. פרוינד מוסר לברנד ויין, קצת משתולל. רוצה שלושה פרוינד, לא טוב. תשמע, אשדוד קלה ברבע השני 7 נקודות. ברבע הזה היא עומדת על 7 נקודות. אנחנו דקה לסיומו של רבע. 32 נקודות בכמעט 3 רבעים. אני לא יכול להסביר את זה בצורה יותר, אתה יודע, מהממת. מהדרך הפשוטה הזאת של 32 נקודות ב-29 דקות. בין הרמות ברורים לך, נכון? זה לא תירוץ, זה שום דבר. אוקיי. מה זה לא תירוץ? לא תירוץ לקלוץ, 32 נקודות בקבוצה מקצוענית ושלושה רבעים. ואינסטול וג'ונסון, לא נותנים את הפורם. ואופיימו נכנס ויוצא, והוא לא בא, לא יודע, אולי הוא פצוע, אולי משהו עדיין לא יחמיא. וליאור אליהו חסר, אז מה, ואיתון לא משחק, מה? זה רק 24 הפרש, רק. סקור כזה היה צריך להיות כפול, לא פחות. סקור כזה נמוך של אשדוד. ברנד ויין, לוי יוצא אליו גבוה, אנחנו כבר בתוך הדקה האחרונה של הרבע. ברנד ויין בסוף שעון, 4 לזרוק.
שתי שניות, ברנדווין, אופייבו. אולי מן הקו, אולי. תראה מה עושה בריימו, הוא קוצה ציפורניים, אתה יודע מה עושה עוד הרבה? לברון ג'יימס. מה שטוב ללברון. מה זאת אומרת, אין לו זמן בבית לעשות את זה. אני יודע, פה יש תאורה טובה. שניות אחרונות, ג'ל, רבע. רוזנבאום, בחוץ, ריבאונד. זלמנסון. מגיע בן משה, מתפיק לו את הבלוק, יוצא קדימה עם עמית אבו, עוצר. רואה מתחת לצד את אופייבו, זלמנסון רואה, חכב עליו, מה הוא רוצה זלמנסון? שתי זריקות ואולי, אולי, אשדוד תגיע לסכום דו ספרתי של נקודות ברבע הזה. מי המציין, אנחנו על רקע בדיקור שעושה בריימו, מכוונים אתכם לעבר שובה. הוא עושה במגרש שמישהו ייקח אחריות רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. שלג כבד של מבצעים על קולקציית החורף והסקי קולומביה סנואו פארטי. תתעוררו על הפנסיה שלכם, הצטרפו לאלטשולר שחם, הפנסיה הנבחרת. ארז, מסתיים לו הרבע הזה. אז אשדוד קולעת פה 11 נקודות, שזה 4 נקודות. אחרי עבודת השיוף. בדיקור, בדיקור. סולמן דרייב פתאום חוזר לפרקט. בדיקור זה ידיים, בדיקור רגליים. כמה שאני יודע. אם אנחנו צריכים להתעסק בדברים האלה, בשלב הזה של המשחק, אז מטרה של אשדוד לא משהו. ועכשיו היא חופשת... את הדם. אשדוד בהרכב, אשדוד בהרכב נטול זרים, לא שבאץ טול שאתה יודע מושך אש, נשאר לו עם הכיוון. אבו לצ'ובוביץ'. עובד יפה, אבל נסיים רע. תומאס, בא בתוך הצבע. רוזנבאום בבינה מוציא למעק. שלביק, קו עונשין קצר. ביי ביי על הריבאונד. אבו, מרים. קור. מה זה? דרתי מור משאיר לבריימו. עכשיו נשחקו את כפה מסוגלת. אפשר בכלל להעריך את המשחק של בימק הערב? לא. להוריד חלודה קצת, קצת להוריד חלודה. אוקיי. לא שריך בתקופה האחרונה, ולנו להריח את סרטון המשחק, שלא חושב שזה היה תזו הליגה, כי אשדוד באמת כרגע הקבוצה החלשה ביותר. הטבלה לא משקרת בזה הזה. גם את החברים שלו הוא לא ראה בסיכוש רם, אתה יודע, מה שאנחנו מדברים, ג'ייקובן בראון עם האחד על אחד שלו, ופרדין עם הסטרון, עם הרצף שלו. אני אמרתי לפרון פה, תן לי סטארט וקאונט, אוקיי? בדיוק. אפרופו הבית של ירושלים, היה כתוב נהחתימו בסוף השבוע את ניקוס זיזיס, עזב את בדלונה. פליימייקר ותיק, מנוסה, איכותי. חוזר הביתה אחרי הרבה שנים שלו היה ביוון. דובר שם אולי על קריסטון שהיה בבאר שבע בדמות, ודובר על דיאנדרי קיין. נזכיר סיינט רוס, השחקן אולי שלה יחד עם פלנקפורט. בטח בצד ההתקפי כבר לא בעיה קטנה. מה שעלה להם במקום הראשון בטבלה, לטובת ירושלים, איזו מסירה של ברטימור, במין פולו, מהיר, חד. ושחקן פנוי תחת הסעד, גרינברג משתגע שם. מה, והסתכלתי על הספסל של הפועל ירושלים, אהבתי אותו, תמיר בלאט קם עכשיו, שתי קריאות עידוד. ברטימור, אתה רואה את החברות בקבוצה. הבר נמצא בסיטואציה לא קלה. תסביר. סיטואציה לא קלה, שקודם
אפילו לא משג באירופה, וזה לא קל. אנחנו דיברנו על זה, אתה עושה את ימי קזינס. אם זה קזינס, אז עדיף שברטי מור שחק. הוא לא שחק. ובר טוב בליגה, והרבה חלקים, אתה יודע, גם MVP של המשחק וגם פלוסים, יש כל מיני מדהים, ומכניס אנרגיה. קפטן. קפטן, אתה יודע, זה אופן רציף לו קפטן, זה לא איזה... מציין על הדרך. לא איזה קפטן מבוגר שנתנו לו תואר של קרבות. הוא הביח את זה ביושר. שש עונות בקבוצת המדומני, קהל אוהב אותו. אבל יש פה ריבוי גארדים, לא תמיד זה הולך, יש לו אופי חזק. 24 הפרש ירושלים, במשחק שהולך ומתגרבש לו ביתו. צור בן משה, זריקה קשה שנכנסת. 15 שלשות משותפות לשתי הקבוצות באחוזים לא משהו. עכשיו נגמר, פלוטר. קו. זה הרבע שירושלים משתחרר בו את פיפית. עודד מתייעץ עם המאמן כושר שלו. בוודאי לגבי חלוקת הכל שלו, כן, כן. פסק זמן שלנו, אל תשאלו מי ייכנס לשרק אצל קטש כשנשוב מפסק הזמן. סמית. מי שמצביע משפיע, ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? לג'ונגל שבכביש ולג'ונגל האמיתי. לנד רובר דיסקאברי ספורט החדשה. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות. יקב רמת הגולן. כל מכונית שתרצו, 499 שקלים. כוכבית 3006. עולם שוק ההון החדש של הבנק הבינלאומי, כי מגיע לכולם יותר. הבינלאומי משקיעים בך. תכף נביא לכם מספר פחות או יותר מדויק של צופים בארנה שמגיעים בלילה כפות, צריך לומר, כדי לראות את הקבוצה שלהם מול הקבוצה האחרונה בטבלה. לא עניין של מה בכך, אבל זה קהל שאוהב כדורסל, גם גיא הראל יודע את זה. יש פה בעיניי למעלה מ-4,000 צופים, כמות נאה כאמור למשחק שכזה. אז הנה סמית על הפרקט, מספר 3 אצל הפועל ירושלים, קריס סמית. עד אשר יוכח אחרת, לא יוכח אחרת, הוא אח של ג'י אר. תחת ריק פיטינו, קצת בקוסובו, בליגה הקנדית. משחק אחד בגליל עליון ושני משחקים בעירוני נהריה לפני שנתיים, גם בקריית מוצקין שיחק איזשהו משחק. צור בן משה, שלשה שלישית שלו, כולן על הבאזר. תומאס, יחד עם ברטימור, גם פריימו, רוזנבאום וסמית תימור, 4 שניות, סיידסטפ, ג'אמפ שוט גבוה, לא מדויק, פוינט על הריבה. קאטה שוצא חילוף, יחסת לרצון, במקומו של תומאס. אז ככה, שפל העונה בנקודות בליגה שייך למכבי חיפה. היא הגיעה לראשון לציון לבית מכבי וקלעה שם 54 נקודות בלבד. שפל המועדון של אשדוד בליגה הבחירה, אשדוד, 51 נקודות בהפסד בבית מכבי לראשון לציון במרץ 2014.
בערך שם, אם אנחנו לוקחים את שני הרבעים האחרונים. נקבע צדה עוד קצר, וחוזרים לסגור משחק, 6 דקות לסיום. מי שמצביע משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? בום! קיבלת יצא לביטוח חובה הכי זול בארץ. חפשו עכשיו ווישור בגוגל. ווישור. פארק העסקים החכם קיסריה. שטחים להשכרה בהתאמה אישית. חדש. עוברים לסחור בבורסה דרך מיטב דש טרייד. ומקבלים עד 500 שקלים חזרה. עד שהמחצית תתחיל, בס ישראל ליטרי. מנה מנצחת ב10 דקות. נבחרת המוסקים של שגריר. שגריר, המגרש הביתי שלכם לתיקוני רכב אחרי תאונה. להגיד במאמץ אחד וכל זה, או שעוד לא? לא, אנחנו מכבדים, אתה יודע, יש פה חבר'ה ישראלים, משחקים. לא, הכל טוב ויפה, אבל תכף נגמר המשחק. אתה מגיע לסקור של מחצית. תכף אם אשדוד לא יתעוררו, העונה תיגמר להם. ואלה שהתחילו בתחילת העונה עם 3 זרים כדי לקבל את המענק ואחר כך ויתרו עליו, למי אז זה גם כן איכשהו לא נדבק. אבו, לא ראינו ממנו כלום, בן משה, כל הנקודות שלו מחוץ לקשת בסוף שעון, גם עכשיו זה סוף שעון, גם עכשיו הוא זורק מחוץ לקשת, הפעם שמאלה, יתר על המדיעה. אבו היה בנבחרת דן, נדמה לי שגם דן היה איתו, זה בנבחרת של, של, של דן שמיר, okay. הוא שחק שם כ-4, ואז הריווח את המשחק. צוף אתה מקווה. מה זה? חצוף בן משה, צוף. רגע, אמרת בהתחלה אבו, אבל... לא, לא אבו. אבו היה בנבחרות אחרות, אחר כך הוא לא בנבחרות. תימור לבריים, אני מסתובב, ואת כל מימטר. לצוף יש קליעה, ויש רצון, ואני מי שעובד הרבה, מקבל פה במה. עובד עכשיו בכוח, אבל מוציא לפרויד. לבינסון ל3. 8-33, מחוץ לקשת באשדוד, ב-24%. גם ירושלים זרקה כמה 8 פעמים מחוץ לקשת, אבל עשתה זאת ב-23 ניסיונות. זה 35, קולסטול. גם הוא יודע, כמו לא מעט קבוצות בליגה שלנו, שלנצח פה את ירושלים הזאת, העונה, זו משימה. בריימו יורד לספסל, הקהל אוהב אותו, בריימו עם 12 נקודות, 6 ריבאונדים. יום במשרד. סמית! יצא. 6-6-4-4, זו תוצאה. כמה זמן יש עוד? אני לוקח את הזמן. 4-4-4 לסיום, בדיוק השעון נעצר על זה. תנו לנו את הלוח שיראה אסתטית. אנחנו עם פגיעה האחרונה, כמו שכאן נסתיים. נותן את השובר. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משלוח. פולו רלף לורן בחנויות פקטורי 54 ובאתר. בספורט אפשר לנסות ענף חדש, בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. שלמות זה לנצח את כל סדרת הגמר בספורט, טורנדו. עכשיו כל מושלם. 20 הפרש, דן מסור. ברטימור, תקוע, זלמנסור, חיבוד כדור, ירושלמי. שווה נפש החבר'ה ביציאה, לא צריך לחמם את הגרונות יותר מדי. כדור הולך לאבו, מחפש נקודות ראשונות. ג'ונסון ממשיך את מסורת ההפתעות מחוץ לקשת במשחק הזה. אין שחקן מטרה בפנים, אז חייבים לזרוק מבחוץ, זריקות עם מגן בפנים. ג'ונסון, אין מפריע באמת.
הפועל ירושלים במחזור הבא בחוץ ברוממה מול מכבי חיפה. משחק מעניין מאוד. לאחר מכן תארח פה את הפועל תל אביב ואז טירוני נס ציונה. אבל עוד לפני כל אלה, פורטס מצרפת ארז, בוא נתכונן טיפה למשחק הזה. תגיע לכאן ביום רביעי מתחתית הבית של ירושלים, צריך לומר, מקום אחד לפני הסוף. אבל ניצחה את ירושלים בצרפת. ניצחה את ירושלים בצרפת, בגלל שזה המשחק הראשון אפילו של ג'סטין דנטמון. אתה זוכר אותו? שחק באפולה, שחק קצת ב-NBA, סין. איך אתה מדרג את המשוכה שתגיע לכאן בעוד שלושה ימים? קבוצה ביתית מאוד, עשתה צרות לכל הקבוצות בבית, לקחה ניצחונות פחות טובה בחוץ, הפסידה אתמול במונקו, אתה יודע, כמיטב המסורת הצרפתית. מונקו קבוצה צמרת בצרפת. כן, היא מקום עשירי אבל בליגה, בואו לא נתבלבל. מקום עשירי שם בליגה, שתי הקבוצות המובילות זה מונקו ובילרבן. ירושלים לא אמורה למרוד מול המשימה הצרפתית, מסכים איתי? חד משמעית, ואז יהיה פה פונקוס בשבוע הבא. זה כבר סיפור אחר. אבל עוד חזון למועד, קודם כל ירושלים צריכה לנצח את המשחק הזה מבחינתה בשביל להיות רגועה ולמחוק או לטשטש את ההפסד בשבוע שעבר מול גלבוע גליל, ואז להתכונן למשימה הצרפתית. תשמע, מבחינת אשדוד במשחק הזה מבוא לשבירת שיאים שליליים, מבוא. לגמרי בקצב, ברטימור יורד לספסל, הקהל אוהב אותו פה, את הקפטן שלו, 7 נקודות. 0 מ-5 מחוץ לקשת, אבל 5 אסיסטים, 2 ריבאונדים, כמה 3 עיבודי כדור, משחק לא משהו, אבל כמה דקות לא רעות היו לו. ריגבלד על המגרש, מספר 22 בירושלים. מי הרכז עכשיו? זלמנסון? קבל כדור נהדר מסמית תחת הסל, מתגלגל את הכדור, גם זלמנסון בספרות כפולות. תוכמן על המגרש בכחול. לוינסון נותן לו כדור, זה יוצא החוצה לברנדווין. ברנדווין קצר, והמצב כדור חוזר. לפועל ירושלים יש 4 שחקנים בספרות כפולות. וזה יפה כשאתה מדבר על 70 נקודות. ריבאונד! פלדין קם מהספסל, מרים את יד שמאל. ברנדווין! לא מוכן שהשיא הזה יישבר תחת המשמרת שלו. הביא את הקבוצה שלו ל-49. צריכים מעל 54 כדי לא להצטרף למכבי חיפה עם השיא השלילי שלה של נקודות במשחק העונה בליגה. סלמנסון. לוי דרך על הקו. אבו משתלט על הריבה. קו החצי לסיום. ג'ונסון, 3. לא טוב. לא טוב. אני רוצה 3 של זלמנסון. יכול לקבל? אחת החמישיות היותר צעירות שהפועל ירושלים יכולה להאמין. זה היותר ג'ינג'יות שיש בליגה. מי כמוך יכול להתחבר, אדוני הג'ינג'י? קו הרבע לסיום, חלק מהצופים כבר נפשים את המעילים, בעיקר שם בחוץ, שם פעם רבי קליינשטיין. לב נחפיץ עליה. 70-49. ג'ונסון, מרים את הג'אמפ שוט. 72-49 כמובן. רינגבל. זלמנסון. בת ג'ונסון ולוקח. שניות אחרונות בהחלט של משחק. ברנדווין, פלוטר. משווה את השיא השלילי של אשדוד בהיסטוריה. מבחינת מיעוט נקודות במשחק. אבל לתחושתי, השיא השלילי של הנקודות העונה של איזושהי קבוצה יישבר לו. צעדים של זלמנסון. ממשיכה להישאר מושלמת.
בבית שלה, בכל המסגרות. הפועל ירושלים נצמדת למכבי תל אביב במקומות 1 ו-2 בטבלה. הפועל אשדוד נצמדת יותר לליגה השנייה מאשר לחברות שלה מהליגה הראשונה. אולי נראה פה עוד נקודות, אולי שראה פה מחוץ לקשת, גם זה לא קורה. סמית יעבור את החצי, קאטה שומר לו כבר לא לזרוק, זהו זה. פועל ירושלים קולעת 72 נקודות, ובכל זאת, מנצחת בצורה משכנעת ומוחצת את הקבוצה החלשה מאשדוד, שקולעת בארנה הירושלמית 51 נקודות בלבד. לאן אתה רוצה שניקח את זה? שירושלים, אתה יודע, שאיתה, שלווה את שלווין מק.